וברשותכם, עוד הצצה אל האולפן של קונטנט און-או טי-וי, אנחנו גם אל מאחורי הקלעים, יחד איתנו אורחת שהגיעה כל הדרך מהצפון, מרים אלחיב. שלום מרים. שלום לך. אנחנו מסיימים כאן צילומים, ובין לבין מתעדים ועוזרים לך להוציא לאור את הסיפור שלך. אני רוצה לדעת איך את מרגישה. אני מרגישה טוב ומרגישה נחת. איזה כיף. מרגישה שאני נמצאת במקום שאני רוצה להגשים חלומות, להגשים שאיפות, לעזור לאנשים להגשים גם חלומות. ואת מרגישה מרים שהצלחת כאן באולפן של קונטנט און-או טי-וי לבטא את המסר העיקרי שלך, את הסיפור שלך, להגיד אותו במקום שאת מרגישה שפתח אצלך ואצל האחרים לבבות? כן, בוודאי, זה הזדמנות, זה מקום שפתח דלת או חלון בשבילי להגיד הדברים שהם אצלי. אני לא רוצה הדברים יישארו אצלי, גם להעביר לאחרים, כי כל אחד יש לו את הסיפור שלו, ואני חושבת זכותו גם להגיד את הסיפור שלו, כי כל סיפור בעצמו הוא סיפור להשראה. אני רוצה להגיד לך משהו. יצא לך להתראיין באולפן טלוויזיה דיגיטלי בעבר, או זו הפעם הראשונה? זו הפעם שנייה. ואני רוצה להגיד לך משהו, כי את במובן הטוב של המילה רוקי, מתחילה בתוך המקום הזה, אבל את ממש כמו דג בתוך המים. יושב עלייך מצוין, מדויק, כל שפת הגוף, החיוך, ממש. אמרת ככה באחד המפגשים שתקשורת היה חלום, אפשר להרגיש איך החלום הזה בוער, רואים את העיתונים בעיניים, את ההתרגשות. אז מרים אלהיב, המון המון תודה לך. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם, שאתם גם מציצים מאחורי הקלעים של הצילומים באולפן של קונטנט און-או טי-וי.